Culture Buzz, Shalom. My name is Dorit Rabinian. I was born in Kfar Saba, Israel. I live in Tel Aviv and I'm reading from my first novel, Persian Brides, Simtat Ashkediot Beomrijan, in Hebrew. בלילה ההוא פלורה רצתה לאכול אבטיח. כבר בערב בכתה, כשישבה עם נזי במטבח, שמנה כמו שאף פעם לא הייתה, וגם דימותיה שמנות יותר מתמיד. אבל בערב לא בגלל האבטיח בכתה, אלא בגלל בעלה. נזי כבר לא הייתה מסוגלת לראות את פלורה בוכה ככה, והביאה לה מחדר האורחים את הקר הגדול, הרקום ברבורים לבנים. פלורה נשמה עמוקות לפני שהציבה את כפות ידיה על הרצפה והרימה את התחת הגדול שלה באוויר, רומזת בעיניה לנזי למהר ולדחוק תחתיו את הקר. זוג הברבורים הלבנים נעלם תחת גופה הכבד של פלורה וסמלתה נפרסה מעליהם. היא השעינה את גבה על קיר המטבח המצולק ושוב אחזה בקרס התופחת בין ידיה ושוב בכתה דמעות שמנות. גם נזי גלשה מכיסא הקש של הבלוי והתיישבה על רצפת האבנים הקרה, פסקה מעט את רגליה הקטנות וקרסוליה הזדקרו, חדי עצם כמרפקים.